עברי. עברי. היי, פיטר פן. מה נשמע? אוי, הכובע מפריע, אתה יכול להוריד אותו, לא נורא. תשימי לי. לשים לך אותו? רגע, אז אל תיגע רגע במצלמה. איפה סיכה? לא, אבל עברי, ייקח זמן שאני אעביר את זה למחשב. התמונה לא ישר תהיה על המחשב. אני צריכה קודם כל לגמור לצלם בלילה, ואני אעביר את זה למחשב, ומחר בבוקר תראה את זה במחשב. לא. מה לא? עכשיו לא רוצה. זה ייקח קצת זמן, אתה מוכן לחכות? כן. עברי, תסתכל עליי. מה נשמע? אני עושה סרט. זה לא תמונה רגילה. כן. אבל למה אתה רוצה את העיניי? חמוד שלי. אוקיי, אתה לא צריך לעצור. זה סרט, אתה יכול... זהו. אתה יכול לסגור את הפה. עברי, זה בסדר. למה אתה פותח את הפה, חמוד? טוב, יאללה, מספיק. תראה לי. תראה לי.